בחוץ נגד חולון, קבוצה שפרקה שם את ירושלים. שיחקנו יוצא מן הכלל, בסוף קבלת החלטות. אני רוצה לדבר על השיפוט בסוף, אבל לא שיחקנו משחק קל שם. אין ספק, אנחנו צריכים לשפר את הסיומת. אני חושב שהיום היה פה מסר. אני מאוד מאוד מקווה שבכלל נגיע ליתרונות ברבע האחרון, ושנדע לשמור עליהם כמובן. אני חושב שדווקא וויל גרייבס נתן משחק יוצא מן הכלל. הוא החזיק אותנו בשלשות במחצית הראשונה בחיים, אפילו נתן לנו את היתרון. טוני יותר טוב, אני סומך עליו. אנחנו צריכים... אז הסגל קצר. בסגל קצר, אני מאמין שג'וני, דיברתי לו מאו ופיימוס יחזרו כמה שיותר מהר. בינתיים, בוא נגיד את האמת, אבנר. אנחנו עם סגל קצר, עם מאזן של 2-1, עם תחושה קשה מאוד נגד חולון. בוא נקווה שפיימוס וג'וני יוכלו לחזור לשבוע הבא. הצוות הרפואי יגיד לי ביום ראשון שני מה קורה. ואני אעשה את הכי טוב עם מה שיש לי, ותמיד לג'ף אני אומר מה אני חושב.